גם כשאנחנו לא רואים. זיהום האוויר אינו רעש רחוק. הוא כאן, סביבנו, ובתוך הגוף שלנו. ביישובים הסמוכים לתעשייה כבדה, האוויר משפיע על הבריאות, על הילדים, על הקהילה ועל העתיד. הפרויקט הזה הוא מסע פרסום גרפי, המשתמש בכוח של עיצוב ובכלים של בינה מלאכותית, כדי להפוך נתונים בלתי נראים למסרים ברורים, חזקים ונגישים. דרך 7 נקודות מבט ו7 תמונות נרקם סיפור אחד. זהו לא רק מאבק סביבתי, זו בחירה בין אדישות למודעות, בין זיהום לקיימות, בין העתיד שאנחנו מקבלים לעתיד שאנחנו יוצרים. כי האוויר שאנחנו נושמים הוא האחריות של כולנו. זיהום אוויר בקיימות בעידן הבינה המלאכותית. פרויקט הגמר של נהוראי בורה.